שלום לכולם, שלום הרב דוברוסקין. שלום לרב אורי, שלום לכולם. בפודקאסט הזה אפשר לומר בוקר טוב, כי אנחנו הולכים לדבר על הבוקר. בוקר או צהריים? בוקר, הרע... אנחנו כבר נפגשים. אז זהו, אני רוצה... יש... לא ידעתי שהבוקר מתחיל כל כך מוקדם אצלכם. הרב, אנחנו, הבוקר זה מושג רחב חינה מאוד. רוחנית, או, חינה רוחנית. בוקר זה מושג רחב מאוד. את רצון. ואנחנו מדבר, מתי חבדניקים מתחילים את הבוקר שלהם? הם לא הולכים לישון בכלל. או, יפה, יפה. אז אנחנו כבר התחלנו ב... קדמנו. כן, כבר התחלנו ב-180. אז בוא ננסה למקד, על מה אנחנו הולכים לדבר? אחד הדברים שאני חושב שמי שמתקרב לחסידות זה מאוד בולט אצלו, מאוד בולט, שתפילה חסידית היא בשעה מאוחרת. וזה בולט וזה מפריע, כי רגילים שמדברים, פותחים ספרי הלכה ורואים שם תפילה בנץ ואת החשיבות ויש זמן תפילה. בוא נעשה קצת סדר. למה מאחרים זמן תפילה? מאחרים זמן תפילה? ככה זה נראה, על כל פנים. בוא נעשה סדר באמת. נדמה לי שכל העניין של התפילה, זה באמת איזה מבחן לחידוש של החסידות. אם אנחנו מדברים, מה החסידות גילתה בעולם? כן. אם יידישקייט זה מסגרת, או שזה תוכן? רגע. יש מסגרת. בטח שזה מסגרת. יש תרי"ג מצוות. יש שולחן ערוך ברור. אבל התרי"ג מצוות שזה מסגרת, זה מסגרת נשמתית. פשוטם של דברים. תפילה, יש את גדר התפילה. מילים שאומרים בתפילה, זמן התפילה, מקום התפילה וכולי. זה גדרי ההלכה, וזה הלכה. אין שאלה בדבר שזה הדבר העיקרי והבסיסי. אבל המשמעות של התפילה זה הרי התחברות. הרבי מרבה לצטט את רב חיים מבריסק, שתפילה בלי כוונה זה לא תפילה. זאת אומרת, צריך שיהיה הרב בתפילה... הרב חיים הראשון, שתי כוונות בתפילה. כן, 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 צריך שיהיה כוונה, וזה ממהות. זאת אומרת, בכל דבר יש מהות ויש מסגרת. בכל דבר ודבר. תפילה עניינה התחברות מקום פנימי. עכשיו, זה מאוד בולט... שאלו שנצמדים לעבודת השם ולשלוחן ערוך רק כפי המסגרת, אז באמת הם עושים את הדברים כפי המסגרת, ככתבם וכלשונם. ואלו שמתחברים לעבודת השם בחלק הנשמתי, אז מכיוון שעיקר התפילה זה תכין ליבם, תקשיב אוזניך, ומכיוון שתפילה עניינה להתחבר, לכן חסידים העריכו בהכנות לתפילה, כדי שהתפילה תהיה יותר פנימית ונשמתית. מצוין, הרב. אין חולק ואין שום איזה. אבל יש זמן תפילה בשולחן ארוך. אחרי זמן תפילה, אתה לא יכול להתפלל. אז איך זה קורה הדבר הזה? איפה השולחן ארוך פה בסיפור? אין מושג להתפלל אחרי חצות היום. חצות היום זה הזמן שאפשר להתפלל. אנחנו מדברים כרגע על המרווח, אם להתפלל בנץ, או לקום בשעה סבירה מוקדמת, ולעשות את ההכנות לתפילה כפי הנדרש והראוי, ולעמוד להתפלל במניין בשעה שתהיה מוכן לפני חצות היום, תתחיל אפילו לפני זמן תפילה, המקסימום עד חצות היום שתתפלל. ובאמת, בכל המוסדות הישיבות, שזה המקום. אז הסדר הוא שמתפללים בבוקר בשעה 9, בשעה נורמלית, אחרי ששעתיים למדו חסידות,
מהבוקר היו בהכנה לתפילה ומתפעלים. לא נעמדים להתפעל בשעה 12-1, אין דבר כזה. נעמדים להתפעל בשעה נורמלית, אחרי שהיה שעות, וזה הניג הרב הרייץ. וגם בשבת? ב-10, זה ההנהגה של הרב הרייץ. אבל לפעמים 10 זה יוצא ככה... זה לפני חצות, תמיד זה לפני חצות. 10 זה תמיד לפני חצות, זה תמיד לפני חצות. ומה עם זמן תפילה? אם האדם התחיל את התפילה, אם האדם התחיל את התפילה, את ההכנות לתפילה בזמן, זה כמו שאדם נכנס לחדר המלך בשעה 8 בבוקר, והוא ניגש למלך לתת לו את הבקשה, או לדבר איתו בשעה 11-12. אם הוא לא נכנס לחדר בשעת מעשה, הוא היה בבית אצלו, אז לא באת. אבל אם הוא משעה 7 בבוקר, הוא נכנס לחדר המלך, והוא עומד מול המלך. עכשיו הוא עוד לא ניגש ממש. וכל הזמן הוא מתעסק בהכנה לתפילה. וכמובן הוא אמר ברכות השחר, ואמר קריאת שמע בזמנה וכו'. והתחיל את התפילה, אז הרבים התירו את העניין הזה. כמובן שזה צריך להיות אמיתי. כולנו מבינים, ולא בשוב תנא עסקינן, שאין הכוונה לומר שאדם מגיע לבית הכנסת, ומתחיל את ההכנות לתפילה בשעה 10-11. לא זה הכוונה. אנחנו מדברים איך שהדברים ביסודם ובשורשם, זה שנשתלשלו מזה, ומי שרוצה תופס טרמפ ותפס איזה כעניין חיצוני, אז לא בשוב תנסקינן. אבל אנחנו מדברים איך המסגרת שהרבה, שהרבה... אז מה המסגרת? המסגרת הוא... בוא נעשה סדר. המסגרת הוא שאדם קם בבוקר בשעה מוקדמת סבירה. מה זה מוקדמת סבירה? אצל אחד זה 6, אחד זה 7. כל אחד 7:30, יש לו 9 שעות, אבל זה שעה... נורמלית מוקדם, לא שהוא קם ב-9-10, באופן כללי. Mm-hmm. הוא קם בשעה נורמלית. כן. הוא קם בשעה נורמלית בבוקר, בשעה שדרך בני אדם לקום. נורמלי, לא בשעה שקמים בני מלאכים. בשעה שדרך בני אדם לקום. ומאז שהוא קם, הוא מתעסק אך ורק בהכנות לתפילה. אם זה הליכה למקווה, אם זה לימוד החסידות, אם זה נתינת צדקה וכו', הוא מתעסק בדברים האלו. Mm-hmm. זה כל ההכנה שלו לפני התפילה, כי הרי ההלכה אומרת שאסור להתעסק בצורכי האדם לפני התפילה. Mm-hmm. חוץ מערב שבת, אם צריך לקנות מאכלי שבת, כן, וכדומה. כן. אבל הוא מתעסק בזה. ואדם שקם בשעה 7:30, 6:30, כל אחד לפי המקום שלו איפשהו נמצא, והכין את עצמו, ישב שעה, שעתיים ללמוד, ונעמד להתפעל אחר כך בשעה 9:30, ובשבת אפילו ב-10, ואז הוא מתחיל להתפלל, אז הוא יתעסק עם התפילה מהרגע שהוא קם. אז מה ההבדל בין זה לבין אדם שקם, נאמר, בשעה 5, ואחרי רבע שעה הניח את התפילין, אז הוא יתעסק מאז שהוא קם עם התפילה, והתחיל את התפילה, והיהודי הזה רצה שהתפילה תהיה יותר פנימית, כמו שאמרנו, מתאים לנקודה הפנימית. והרי... הרבי כותב על זה בהמון מכתבים שפלא בעיניו שאת ההלכה שכולם סוברים ככה, שלפני התפילה צריך להתבונן בגדלות השם, זה דין מפורש ושלוחן ערוך, הרבה אנשים לא משתמשים בהלכה הזאת למעשה. נעמדים להתפלל מיד, יש הרבה אולי יחידי סגולה שקמים ב-12 בלילה ולומדים פנימיות התורה, מתכוננים, אבל הרבה אנשים קמים ומיד ניגשים לתפילה, ואין את החלק הזה של... הלכה פסוקה בשלוחן ערוך, שיש מחויב אדם לחשוב מרומות הקל יתעלה. איך חושבים על זה? אם הוא בכלל לא מכיר את המושג להתבונן ולחשוב ולדעת על רומות הקל, אז הוא מפספס הלכה בשלוחן ערוך. אבל יבואו וישאלו. כן. ואני לא סתם אומר יבואו וישאלו, כי באו ושאלו, ואני נאלץ להתמודד עם השאלות האלה. יבואו וישאלו, בסדר, להתבונן ברומות הקל, מי אמר שצריך להתבונן ברומות הקל במשך שעה, אולי רבע שעה מספיק? בשלוחן ערוך מובה שחסדים הראשונים היו שעים שעה אחת, ולמדנו את זה במשנה בברכות, ולמדנו את זה בגמרה בברכות, ואתה רואה ששם החסידים היו כאלו ששעו גם 3 שעות, ועד כדי כך שהיו צריכים להגיד להם תורתם תהיה עליה, אבל אתה רואה שהחשיבה וההכנה הייתה הכנה הרבה יותר פנימית, וזה לא היה. נכון שאם אדם לפחות מכין את עצמו 15-20 דקות, אז ברור שזה יותר טוב מלא להכין לגמרי. אם אדם קם בבוקר וכבר היה מאוחר, הוא תפס ולמד פרק תניא אחד ככה 10 דקות, ונעמד להתפעל יפה מאוד, בסדר. אבל לכתחילה לקיים את המצווה בהידור, זה כמו שאדם ישאל, רגע, אני יכול לקנות את טרוג ב-50 שקל וב-200 שקלים או 300. אתה צודק, אין חובה, אבל אם אתה רוצה שהתפילה תהיה יותר משמעותית ויותר פנימית, אם אתה רוצה להשקיע בתפילה... אז לומדים מאמר חסידות כי...
כי בזה אתה מקיים את ההלכה בשלוחן ערוך, שההלכה פסוקה, שאדם צריך לפני התפילה להתבונן. לפני התפילה. לפני התפילה, זה הלכה פסוקה, לדין מפורש ואין חולק עליו. שאדם צריך להתבונן ברוממות הקל. אדמור הזקן מביא את זה בשלוחן ערוך, הבית יוסף מביא את זה בשלוחן ערוך. ואדמור הזקן בליקוטי תורה, כותב בליקוטי תורה פרשת תבוא, שגימל ההכנות לפני התפילה, מביניהם, זה העניין של לימוד דברים פנימיים שמעוררים את האדם לתפילה. אז זה הרי הלכה. עכשיו השאלה, כמה תעשה את זה? בסדר. אחד יעשה את זה רבע שעה, אחד חמש דקות, אחד רוצה כל יום שעה. אז זה העניין של האיחור. וכמו כל דבר, כמו שהזכרנו, תמיד אפשר לנצל את זה למקומות אחרים. זה לא הנושא שלנו, מה שאנשים מנצלים דברים לדברים אחרים, זה בכל תחום זה יכול להיות. אבל הדבר ביסודו זה הכנה לתפילה. עד כדי כך שהרבים, ומובא בספר המנהגים, התירו לאלו שבאמת מתפעלים ברצינות, התירו להם אפילו לבוא לבית הכנסת, לשמוע בורחו וקדיש וחזרת השעץ, ואחר כך להתפועל בינם לבין עצמם. כמובן, זה עובדי השם האמיתיים, כן. שבאמת התירו להם עד כדי כך, שאפילו התבטלו מתפילה בציבור בשביל העניין הזה. כי העניין הזה של התפילה, ויש מהרבה ומהרבים, הרבה רייץ, שיהודים שואלים אותם, האם למהר בתפילה כדי להספיק את המניין, וכולי, הרבה אומר, תתחיל עם המניין, תתפלל לאט ולא למהר. כמובן, האדם צריך להכין את עצמו, אם הוא יכול להתחיל כמה דקות לפני זה ולהספיק את המניין, אז זה ודאי שמה השאלה. אם הוא יודע שהוא צריך עוד 5 דקות, תתחיל 10 דקות לפני זה, זה 100%. אבל שאדם ימהר בתפילה, זה כביכול, הוא לוקח את המסגרת יותר מהתוכן. עוד פעם, אם אדם משתמש בזה, לא להתפעל במניין סתם, לא זה הנושא, אנחנו לא מדברים, זה לא קשור. לא, כמו מדובר, כמו שאמר, לא בשופטני עסקין, אנחנו... כמו מדובר על העניין באמת. העניין באמת של תחים ליבן, תקשיב עוד לך. כן. יש טרמפיסטים, אבל אנחנו לא רוצים לדבר... ככה שמראה את העולם. כן, ככה שמראה את העולם, שיש טפילים. אז יש טפילים על הנושא החסידי, אנחנו לא מדברים על הטפילים פה, אנחנו מדברים על העניין. אבל אני רוצה רגע לדבר על העניין. כן. אז זאת אומרת שבעצם הנושא של לימוד מאמר חסידות לפני התפילה... זו הלכה. זו הלכה, להתבונן ברוממות הקל, אז יש כל מיני מאמרי חסידות. ויש מאמרי חסידות שההתבוננות ברוממות הקל היא הרבה פעמים... מאוד מאוד ספציפית בסוג של מידה מסוימת או בסוג של הגדרה מסוימת וכדומה. הרב היה בא ואומר שכדי ללמוד חסידות לפני התפילה צריך דווקא לחפש מאמרי חסידות יותר כלליים או יותר פרקטיים וכדומה. באופן כללי הרי כל ליבוד החסידות מדבר על הקדוש ברוך הוא. ודאי. אבל... כל אחד לפי המקום שהוא נמצא, ולפי המצב הרוחני שלו, צריך איזו הדרכה, מהם הדברים שהם יותר מתאימים לו ללמוד לפני התפילה. היה מנהג קדום אצל חסידים, והרב הזכיר את זה כמה פעמים, שלומדים פרק תניא לפני התפילה. היו לוקחים פרק תניא ומתכוננים זה עם הפרק תניא. ישנם מאמרים שיותר קלים לאדם להתכונן איתם לפני התפילה, יותר מקרבים אותו, אבל באופן כללי כל מאמר שאדם לומד, ולומד את זה עלי בדי נפשי, ולומד עניין אלוקי, והוא חושב על עניין אלוקי לפני התפילה, באיזה נושא שהוא למד, וכל שכן אם זה דבר שקצת יותר קרוב אליו, אז בוודאי שזה מקרב אותו. הייתי ממליץ, הספר המרתק, חסידות מבוארת עבודת התפילה, יש שם הקדמה התפילה במשנת חב"ד. ויש שם חלק מהתיק של אדמור הזקן, כידוע שבחקירה כן. שאלו את אדמור הזקן הרבה על תפילה. ואדמור הזקן מסביר לחוקרים גויים מה זה נקרא תפילה על פי חסידות, ומה הוא גילה בעניין. זה מרתק מאוד. דרך אגב, סליחה שאני קוטע את הרב, אחד הדברים הנפלאים זה שאומרים לו, מה אתה מחדש פה? אז האלתרב אומר, אני לא חידשתי את זה. זה היה... מלפנים מישראל. מלפנים מישראל, והעובדה שזה השתנה, זה הסבר נפלא, דווקא בגלל שלא רצו לי לעסוק בעבודה הפנימית, ורצו לקחת את זה למקומות יותר פופוליסטים, נקרא לזה בשפה יותר עדכנית. רצוי מאוד, כדי קצת להבין מה זה תפילה, ההקדמה
שעשו בחסידות מבורת התפילה במשנת חב"ד, זו הקדמה נפלאה מאוד, לבאר טוב את העניין של התפילה, מה זה בדיוק התפילה, כי אנחנו יכולים הרבה לנצל לזה את התפילה. ראיתי מהרבה באיזה מאמר, שהרבה כותב, ומאמר כזה עמוק, שהרבה מבאר את דברי הזוהר, שכתוב בתיקוני זוהר, אור אין סוף למעלה מעלה עד אין קץ, למטה מטה עד אין תכלית. הרבה מבאר את העניין בריחות, הרב אומר ככה, מכיוון שכל הגילויים של המעלה זה בשבילנו, אז זה שהקדוש ברוך הוא התגלה באופן של אור אין סוף למעלה, מעלה עד אין קץ, ולמטה עד אין תכלית, זה בשביל עבודת האדם. מה? כדי שלאדם יהיה תשוקה ורצון בתפילה להתחבר להשם. האור אין סוף למעלה, מעלה עד אין קץ, הכוונה לומר שהקדוש ברוך הוא מתרומם למעלה, מעלה, והנאצלים מרגישים את ה... אפסיות שלהם לגביו, ואז הם מתעוררים בתשוקה להתחבר. אומר הרבי, אז למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? כדי שליהודי יהיה רצון להתפלל, שיהיה לו אפשרות להתחבר. זאת אומרת, כמו שיש רצו, אז הקדוש ברוך הוא עשה את התנועה הזאת, של אור אין סוף למעלה מעלה עד אין קץ, ויש על זה בחסידות ביורים עמוקים, על איזה דרגות מדברים, כל זה... כמו ששמה יש רצו ותשוקה לעלות ללוקות, כדי שהאדם יוכל להתפלל. ואת האור אין סוף למטה, מטה, דין תכלית, הרבי כותב, כדי שהאדם יוכל להבין עניין בתורה. הוא הוריד את עצמו, אז בשביל זה. אבל הקטע הראשון, אנחנו לומדים, למדנו השנה, ובאתי לגני את המושג אור אין סוף למעלה, מטה, דין קץ, עם הרבה ביורים. והרבי אומר במיימר מוגה, על שלושה דברים העולם עומד, תפשין תתוו, שכל זה בשביל שאדם יוכל להתפלל. אם הקדוש ברוך הוא לא היה מייצר למעלה את התנועה של תשוקה ורצון, אדם לא היה יכול בכלל להתרומם בתפילה. אבל כל זה מראה לך שתפילה זה רגע של התרוממות, של ניתוק, של תשוקה, של חיבור. אז אם התפילה זה רק המסגרת של הדברים, כמובן, התוכן והמסגרת לא יכולים לבוא אחד על חשבון השני. תפילה צריכה להיות מילה במילה ובמתינות, זה ברור שזה קרה. ובמניין כמה שאפשר לסדר את הכל שזה יהיה מחובר. אבל בעניין של תפילה, כביכול, מכיוון שזה כל כך לבבי, אז החסידים הקדישו לזה המון עניינים פנימיים והכנה. הייתי רוצה, ברשותכם, רק לקרוא מכתב מהרבה. ומה שכתב אודות שישנם חסידים, הוא בטח כוונתו לאילו הלומדים ומתנהגים בחסידות, לא לסתם קוראים את עצמם חסידים. מאחרים זמן קריאת שמע ותפילה, מפני התבוננות שקודם התפילה, הנה טעמם ונימוקם מבואר בכמה מקומות שהוא מפני ההכנה לתפילה. ולא כל האנשים שווים לאורך זמן הנצרך להכנה. בזה מתאים לתכונות הנפש. אף שכל האנשים מחויבים בהכנה זו. כדבר משנה אין עומדים להתפלל, אלא מתוך כובד ראש ובעל ההלכה. ובהכנה זו נחלת גם טהרת הגוף וכו'. זאת אומרת, הרב אומר, כל אחד לפי עניינו, האדם צריך שיהיה לו משפיע רוחני, מדריך, שיגיד לו ביום חול כמה הוא צריך, וכמה נדרש, כמה בשבת, כמה ביום שישי שהוא יותר פנוי, בימים, שאז הוא נותן לעצומת להתכונן, ו... אבל כל זה צריך להיות, כמו שהרבי הדגיש, להתחיל עם הציבור, ולהתחיל לפני חצות, ולהגיע לברוך שאמר, כמו שהרבי מביא את כל ההוראות, איך לעשות את זה, שזה יהיה מחובר עם ה... אז אני חשבתי לשאול, מתי צריך להתפלל מי שלא לומד חסידות, אבל יש לי חשד כליל, שהרב יגיד שאין דבר כזה מי שלא לומד חסידות לפני התפילה. אם יש דבר כזה, צריך מיד לתקן את זה. צריך לתקן את זה, אבל הרב שואל, מה יעשה מי שלא? מה יעשה שמי שאין לו תפילין, אז מה הוא... אז שיקנה תפילין מחר יום בלילה, שיהיה לו מחר בבוקר להכין את התפילין. חד וחלק. יהודי, אתה לא לומד חסידות לפני התפילה, אנחנו יוצאים מפה בקריאה נרגשת. ההלכה מבקשת. ההלכה מבקשת. באופן שאין בזה הכי מחלוקות. חד וחלק. שצריכים להתכונן לפני התפילה? ולכן, תתחיל ממחר בבוקר. 10 דקות, 15 דקות, מה שביש בחולתך. בדיוק. אבל זו הלכה בשולחן ערוך, שאדם מכין את עצמו לקראת התפילה. אין דבר כזה לקום בלי חסידס. יפה, הרב, אנחנו... אין דבר כזה לקום בלי חסידס או להתפלל בלי חסידס? אין דבר כזה לקום בלי לדעת שאתה עכשיו הולך ללמוד חסידות לפני התפילה. התפילה נראית אחרת לחלוטין, ובפרט אם האדם נזר לא להתעסק עם... עניינים אחרים לפני התפילה. שזה דבר מנחר שמי. כן, כי למדנו במאמרים שזה קוצים. כשאדם מדבר לפני התפילה, זה קוצים, ואחר כך קשה להתחבר.
שאדם משתדל כמה שיותר לא לדבר דברים מתאים לפני התפילה, והוא לומד חסידות, ונמד לפעל, אין עומדים להתפעל מתוך כובד ראש, ואין עומדים להתפעל מתוך שמחה. כשלומדים חסידות, זה משמח את הנשמה, מקרב אותך לשם, תן לך כובד ראש, תן למד להתפעל בתפילה, בחיות. הייתי רוצה רק לסיים בסיפור קטן ששמעתי, שהרבי הרי בשמחת תורה, היה מלמד ניגון בשנים מקדם. אז באחד השנים הרבי לימד ניגון, והרבי היה מחלק גמשקה למי שקיבל על עצמו הוספה בלימוד החסידות. אז כמובן מי שקיבל עבר וקיבל לחיים, זה היה דבר מעניין, שהרבי היה מחלק לא כוס של ברכה, אלא קצת לחיים, למי שקיבל. היה באחד השנים, נדמה לי היה תשנחב ב', ככה לפי מה שזכו לי מה... שבעשרה לשש הרב פנה לאיזה יהודי, קראו לו רב אבא פליסקין, והרב אמר לו, רב אבא דוקום סטודרנישט, אתה ניגש לקחת משקה? רב אבא היה יהודי חסידי, שהרב אמר לו שהתוועד, הוא למד בלובביץ', היה יהודי, שמש ב-770, יהודי דמות חסידית, היה חבר טוב של רבן לפוטפס, מיוחד מאוד. אבל הוא הרגיש, הוא לא ניגש, קבל לו שפה בחסידות, אז צריך להיות רציני. אז הוא זה שהוא לומד כל כך הרבה חסידות, אבל הרב דיבור שפה, הוא לא ניגש. אז הרב אומר, רב אבא, אתה ניגש או לא? אני לא יודע אם הוא ניגש או לא, הרב אמר לו, אתה ניגש או לא? מן הסתם אני חושב שהוא ניגש. כך שמעתי, אבל הרב שאל אותו, והרב נימק ואמר לו, זה היה 10:50 בבוקר, אחרי לילה של הקפות, של התוועדות, של לימוד ניגון, לילה שלם שנמצאים עם הרב מ-9 בלילה עד 10:50 בבוקר. אני ממהר לתפילה. אני אומר להתכונן לתפילה. אתה ניגש או אתה לא ניגש? אז לילה שלם, 10:50, תפילה בשמחת תורה בשעה 10 בבוקר, והרב אומר לו, אתה ניגש או לא? אני אומר לתפילה. אני אומר לתפילה ב-10:50, ואומר לתפילה. שהתפילה מתחילה ב-10, אחרי לילה של הקפות, וממהר לתפילה ב-10:50. אז זה נותן לנו איזו הבנה. אברכים, תמהרו לתפילה. זה הקריאה שלנו, אנחנו מוצאים מכאן. תמהרו ללמוד חסידס כדי שהתפילה, אין תפילה בלי זה. אני לא מבין, אחרי פודקאסט שלם הרב עוד יש לו אבא אמינו לחשוב שאני התכוונתי למשהו אחר. לא, אני רק רוצה שהרב יסביר את הדברים. זה חד וחלק. אברכים, קשו למהר לתפילה, אחרי לימוד חסידות, ובעזרת השם היום יראה אחרת לגמרי. הרב מסכים? בוודאי. יפה. יישר כוח, הרב. יישר כוח, יישר כוח. שנזכה קצת להתפלל. אמן.